חודש הלאום, שחל בין פסח ליום ירושלים, הוא תמיד חודש עמוס אירועים. והשנה לרגל שנת ה-70 היה חודש הלאום עמוס במיוחד, וכלל שפע של אירועים ופעילויות. לקראת אירועי שנת ה-70 למדינה, פיתחה חטיבת החינוך של קק"ל שלל פעילויות חינוכיות חווייתיות, אשר הופצו בקרב תנועות הנוער, ארגוני הנוער, המכינות, בתי הספר וגופים חינוכיים רבים בארץ ובעולם. אנחנו מציינים בחודש הזה מספר אירועים לאומיים, אירועים ישראלים, אירועים שיש בהם את הנושאים של המדינה, ואנחנו לקחנו את החודש הזה וחיברנו לחודש הזה מגוון רחב של מתודות, מגוון רחב של תכנים שאותו אנחנו מעבירים לאוכלוסייה שלנו, לתנועות נוער, לארגוני הנוער ולמכינות. סיפור גבורתה הונצח בספר המפקדת הקטנה מאת גלילה רון פדר ובסרט המסע של פאני. טקס יום השואה שעורכת קק"ל מדי שנה בשיתוף עם ארגון בני ברית בהוקרה ליהודים שהצילו יהודים במהלך השואה, הוקדש השנה למצילה פאני בן עמי, ששילבה בדבריה מסר חשוב לבני הנוער. יש לי מסר מאוד חשוב לכל הצעירים שיושבים פה. משפחה מקימים פה בישראל. סמל קק"ל ליום העצמאות ה-70, סמל ממלכתי חגיגי ומיוחד, מוטבע ממתכת, הופק עם מחווה לסמלי קק"ל ההיסטוריים. מערכי פעילות, עזרי הדרכה ודפי שיח בנושאי היסטוריה, מורשת, ציונות, מנהיגות ישראלית ומעורבות חברתית הופצו בחוברות ופרסומים וגם באמצעות אתרי האינטרנט של קק"ל. באתרי האינטרנט הושקו שלל פעילויות מתוקשבות ייחודיות המציגות נושאים ציוניים והיסטוריים שונים מזווית חווייתית ומעניינת, וכוללות משחקים, סרטונים וחידונים ומערכי הדרכה לאנשי חינוך, בני נוער ולקהל הרחב. אני זוכר שעמדנו שם על פסגת הר הצופים בירושלים. זה היה חידון זיהוי מאתגר של דמויות ציוניות המותאם גם להפעלה בסמארטפונים, שירון קריוקי ייחודי המשלב תמונות היסטוריות מרגשות מארכיון קק"ל עם שירים ישראליים אהובים ומוכרים, מסכת רק בישראל, המאפשרת קיום טקס מרגש שכולל סרטים, הנפשות, שירים והפעלות. מארז ישראל חוגגת 70, כולל עזרים והפעלות לבני נוער, הופק באלפי עותקים וחולק לתנועות, ארגוני נוער ובתי ספר. במארז, אוצר ישראלי, משחק סלולרי חווייתי שהופך את הסמארטפון לכלי חינוכי ולימודי. בבזל יסדתי את מדינת היהודים. זה ממש כיף, זה מאתגר, נכון? זה לא קל. אני חושבת שזה דרך מאוד יצירתית ללמוד דברים, שזה לא לשבת בבית ספר ולכתוב, זה יותר לעשות פעילות, ובזמן זה אנחנו קוראים ומבינים, וזה דרך מאוד מהנה. ישר כולם התלהבו, כי זה טלפונים, וזה היה לרוץ ממקום למקום, וזה היה להשתמש בראש וביצירתיות, וזה היה ממש כיף. פעילות הכי ישראלי, המייצרת שיח ודיון של בני נוער סביב הדמות המצוירת והידועה סרוליק של דוש. תוך כדי הפעילות המעניינת הזה, למדנו גם הרבה על מדינת ישראל ולחקור עליה. זה יכול להביא אותנו למקום של להסתכל על החברה שאנחנו חיים בה היום, אולי להביא את זה למקום טוב יותר, לשפר את המקום ולהיות אנשים ואזרחים טובים יותר. שירון ישראלי, הכולל אקורדים לנגינת גיטרה, הוא מאפשר לשבת סביב המדורה או סתם בחצר ולשיר שירים ישראליים אהובים מכל הזמנים. הערכות הן נורא נגישות ונורא צבעוניות, אז נשתמש איתן, זה ממש... זה כיף. כיף ככה להנגיש לילדים. אני חושבת שעם הדורות, באמת ההתעניינות בארץ ובחברה, עם הדורות פוחתת, ולכן מאוד חשוב שיהיה קק"ל, שקצת יכניסו סקרנות בנערים שלנו.